פה בחלון. זה מצלמה? זה גם מצלמה, כן. תביא. לא, לא, לא. תביא שושי. תביא את שושי. שושי מאוד רוצה לצאת. היא לא רוצה לצאת. היא רוצה לצאת? כן. תראי לנו כמה הרבה שלג יש, זוזי. הנה את. אז איפה? תקרא לאבא שיוציא אותך מהמזכרת. תוציא אותי, אבא. תוציא אותי. שלום. תוציא אותי. זוזי, איפה אבא? עופר! תוציא אותו. הוא רוצה גם להסתובב. הוא רוצה להסתובב, תוציא אותו החוצה. למה? הוא עמוק מדי? כן. אבל תסדר לו את הכובע בחייאת. תביא את שושי. להביא את שושי? אולי נזרוק אותה מהחלון? מה? שימי את הרצועה ותביא אותה. מה? לא משנה, אני לא אציא אותה. אני אלך איתה אחרי זה לעוד טיול. זוזי, את יכולה לסדר את הכובע של אילון? וואו, יורד. כן? תן לזה, היא תסדר לך. אבא עסוק בלנקות את הרוטו. וואו, כמה הרבה. אבל לא אפשר, אבל עוד לא צילמתי. אז אל תסדר, נו מה, אל תנקם, עכשיו אתה צריך את זה? עושים את זה שיצלם? כן, אז תצלמי. אני מצלמת. עוד מעט אני אעשה עוד סיבוב. מה? למה? אחרי זה. אבל אני הולכת לתת למה. הוא לא זז. לא. אני מפרקת את הסנאמן. לא. כן, לא. למה את מפרקת את הסנאמן? מה? אני אעשה אותו כאן. אבל לא לפרק את זה. אני דיברת קודם בסקאי. שאולי. אמא, מה? רוצה קצת שלג לאכול. אל תזרוק עליי. תזרקי. אמא, קחי. רוצה... אמא, זרקי על אבא. זרקי על אבא. מה, את זורקת עליי את הסנאמן? אוי, יופי אלוגי. תפוס. אילון. אילוני. אילוני, תפוס. וואו, תעשה לי סנאפון. אני רוצה לזרוק לך. זרוק. היי, חזק. תראי לנו כמה אתה חזק. זה הבית שלי. וואו, איזה כיף לך. השתגעת? למה ישנו על הבית שלנו? לה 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 לה. הנה יצאתי החוצה.
יצאתי החוצה. הוא לא כל כך יכול לזוז. הנער אילון. יורד שלג עכשיו, יורד. לא, למה? מגרד לי. מה מגרד לך? תביא. את רוצה עוד כובע? מה, למה עוד כובע? מה רע בזה? לא יודעת. מה? מה? אני אביא לאחר.